שלום. שלום. אנחנו מתחילים עוד כמה דקות. טוב, אני כמה דקות חוזרת, בסדר? אני רואה שעוד אין אף אחד איתנו, נכון? כן, כן, זה מתחיל בשש. הקדמת, יפה.
היי ענת. היי, אני מולה. בסדר, אני רואה שנשאר אנחנו. ממש שלא, אני בדיוק שולחת וואטסאפים. הנה, מצטרפים אלינו עוד. את במשרד עכשיו? אנחנו נתחיל עוד כמה דקות לכל מי שיצטרף אלינו, אנחנו מחכים לעוד אנשים שיצטרפו. קודם כל נמצאת כאן אסתי, הנה אסתי כבר כאן, שלום אסתי. אסתי? היא אמרה שהיא תבוא עוד כמה דקות, הנה. אסתי איתנו, נמצאת חמוטל, חמוטל היא בוגרת כבר שנה ראשונה שלנו, עולה לשנה ב', באה לספר קצת מנקודת מבטה, ואסתי היא אחראית על הקשרי תעשייה שלנו, היא עוד מעט תציג את עצמה. יופי. אבל נחכה קצת. כן, נחכה עוד כמה דקות. מה שלומך חמוטל יקרה? מצוין, מה שלומכם? בסדר, בסדר. יופי, יופי. תגידו, אני אוכל להציג שקף? אם את רוצה. אני אשמח. עוד מעט, בואי נראה, אני רק אעשה ככה שיהיה אפשר, רק רגע אחת. אני חושבת שאפשר להתחיל כבר, מולה. בוא ניתן עוד 2-3 דקות. אוקיי. עכשיו בדיוק 6, אולי עוד ייכנסו כמה. Thank you.
טוב, אז נתחיל? כן, אפשר להתחיל מולה. אתה רוצה להתחיל? אוקיי, שלום לכולם. לי קוראים מולה, אני הדיקן. דיקן הפקולטה למנהל עסקים וחשבונאות. נמצאת איתנו גם ענת רפפורט. שלום ענת, עוד מעט את גם כן תאמרי כמה מילים. נמצאת איתנו אסתי, שהיא תציג את הדברים הנוספים שיש לנו לתת מעבר לתואר, תעודות נוספות והקשרים שלנו עם התעשייה. נמצאת איתנו גם חמוטל רוזן. חמוטל רוזן בוגרת כבר שנה ראשונה אצלנו. היא גם באגודת הסטודנטים מייצגת, נכון, מייצגת את מנהל עסקים וחשבונאות, משהו כזה? את מנהל עסקים, אני ראש חוג מנהל עסקים באגודת. ראש חוג מנהל עסקים, ככה שמי שירצה לשאול אותה שאלות, אתם יודעים, מה שנקרא אובייקטיביות, היא תענה לכם בצורה אובייקטיבית, כי לא מטעמנו, היא באה לספר פה את הדברים האמיתיים, כמו שהיא חוותה עד היום. אז בואו נתחיל כך. קודם כל, אנחנו ביקשנו לדבר איתכם ולהראות לכם בעצם מה יש לנו להציע לכם בתואר הראשון שלנו. אז אני אשתף ב... מצגת, שנייה אחת. האם רואים את המצגת? כן, רואים, מצוין. יופי. אוקיי, אז בואו, זה היום הפתוח שלנו, אני לא יודע אם יש פה גם נציגים לחשבונאות, אבל הפקולטה היא גם מנהל עסקים וגם חשבונאות. אנחנו בעצם מציעים תואר ראשון במנהל עסקים. תואר ראשון במנהל עסקים כולל בעצם 120 נקודות זכות. מה זה הכוונה 120 נקודות זכות? כל קורס בערך זה 3 נקודות זכות. אם תחלקו 120 ב-3 זה יוצא כמה? 40? אז בערך 40 קורסים אתם צריכים ללמוד במשך 3 שנים. 3 שנים, כאשר כל שנה בערך אתם יכולים לחלק את זה, כל שנה זה 40 לחלק ל-3. כמה זה יוצא? 14 בערך. זה בערך לשנה. בכל אופן, מה בעצם אנחנו נותנים? אז בהתחלה, כמובן בשנה א', זה הקורסים הבסיסיים שמקבלים אותם כל מנהל עסקים. הקורסים הבסיסיים הם מבואות, מבואות לכל נושא. החל משנה ב' אנחנו כבר מתמקצעים, כל אחד בהתאם להתמחות שלו. שנה ב' ושנה ג' לומדים קורסים שהם בהתאם להתמחות. עכשיו, מעבר לזה, אם אנחנו מסתכלים, וזה לא חשוב לנו פה הקורסים הבודדים, כי אני רוצה להדגיש כמה דברים, מה אתם יכולים לקבל אצלנו. בעצם יש לנו 3 סוגים של התמחויות. התמחות אחת זה יזמות וחדשנות. כל מי שרוצה להתעסק עם הקמת סטארט-אפ, מיזמים כלשהם, פרויקטים כלשהם, איך מנהלים פרויקטים וכן הלאה, ואנחנו מדברים על הדברים החדשניים ביותר, זה אנחנו נותנים בהתמחות הזאת שנקראת יזמות וחדשנות. לכל דבר כזה יש גם ראש התמחות. זו התמחות אחת. התמחות שנייה, אנחנו יודעים שיש רבים כאלה שרוצים להגיע לשיווק, אז יש לנו פה, עוד מעט תשמעו את הדברים אולי החדשניים ביותר שישנם בכל נושא כזה, גם בנושא של שיווק. ויש לנו גם התמחות במימון. לכל תחום כזה יש ראש התמחות, כמו שאמרתי. התמחות במימון, אם אתה רוצה לעסוק אחר כך בבנק, אם אתה רוצה בביטוחים, בהשקעות פיננסיות, וכן הלאה וכן הלאה. אלה הם 3 סוגי ההתמחויות. אבל מה עוד אנחנו בעצם יכולים לספר לכם כאן? תראו, אנחנו, יש לנו במסגרת כל הקורסים שלנו יש גם אפשרות לבחור קורסים, קורסי בחירה מפקולטות אחרות כדי להעשיר את עצמך וכן הלאה.
אבל יש כמובן קורסים שהם חובה, כמו שאמרתי בשנה א', שנה ב' וג', אתה כבר מתמקצע בהתמחות שלך, ובכל הקורסים, בעצם בחלק גדול מהקורסים, אנחנו גם יכולים לספר לכם שיש מה שנקרא תעודות נוספות שאנחנו נותנים. תראו, אם אתם רוצים, יש כאן גם תיאור מפורט, אני לא רוצה להכניס אתכם לזה, אבל מה זה יזמות וחדשנות, ממש תיאור מפורט, ויש אחר כך את הקורסים השונים, ויש גם את ההתמחות בשיווק, כמו שאמרתי, ויש גם את ההתמחות במימון, אני פה ראש ההתמחות של המימון גם כן, אבל כמו שאמרתי, מעבר לזה, אני רוצה לספר לכם, מעבר לתואר הראשון שנותנים אותו בכל מקום, כן? וההתמחויות שלנו כאן, אנחנו נותנים דברים נוספים, ופה אני רוצה להציג לכם את הגברת אסתי, שאנחנו השנה רכשנו את אסתי מהשוק עצמו. היא מאוד מנוסה בשוק, וחמותה לת כבר תתחילי להתנסות איתה בקורסים של שנה ב', ואתם תראו בעצם. אסתי, אני מעלה לך פה את המצגת, בסדר? תודה. כן, מצוין. אז אני אעלה לך את המצגת. זה היה פה, אז רק שנייה, בואו נראה אם אתם רואים גם את זה. האם אתם רואים את המצגת הזאת? כן. יופי. אז אני אעביר את זה, זה לא פאורפוינט, אבל לא חשוב, אני אעביר את זה כך. זה, בחרת לפתוח ככה, אסתי, אני אעביר לך כבר. הנה התפקיד של אסתי, היא אחראית על כל הקשרי תעשייה שלנו. הדגש החזק ביותר שאנחנו באמת מתחילים לתת לו תנופה החל מהשנה הזאת, זה לקשור את החומר התיאורטי שאתם לומדים לפרקטיקה. אז בבקשה, אסתי. טוב, אז קודם כל, ערב טוב לכולם. מברכת את כל אחד ואחד שנמצא איתנו, ואני גם בטוחה שאלה שנמצאים פה זה כאלה שזה מעניין אותם, והם מגיעים כבר עם איזשהו אקט של רצון לשמוע וללמוד היטב על מה מסתתר בתואר. אז כמו שאמר פרופסור כהן בפתיחה, התואר המיוחד הזה שאנחנו מציעים במרכז האקדמי, הוא נותן ערך מוסף שלא ניתן במקומות אחרים, במכללות אחרות, מלבד כל היתרונות האחרים שיש בלימודים במרכז האקדמי. התואר הזה נותן משהו שהוא חדשני, כמו שאנחנו מלמדים חדשנות את הסטודנטים, אנחנו מיישמים את זה על עצמנו, ולמעשה אנחנו מציעים השנה לראשונה כמה מסלולים של קורסים שנעשים בשיתוף עם חברות. אני אציג את הקורסים אחד-אחד, אבל לפני שאני אציג את הקורסים האלה, אני רוצה רק להגיד שלמעשה אנחנו חושבים שעל ידי זה שאנחנו מלמדים את הקורסים האלה אצלנו, אנחנו למעשה מציידים את הסטודנטים שלנו בארגז כלים. בארגז כלים שנותן מלבד לימוד של כל המתודולוגיות וכל התיאוריות וכל מה שמלמדים בכל מקום אחר, הוא נותן למעשה גם ארבעה דברים מרכזיים. אחד, אנחנו מלמדים למעשה אודות הטרנדים, המגמות הכי הכי עדכניות שיש בסביבה העסקית שלנו ובסביבה הציבורית שלנו, מה המגמות החדשות, מה כלי העבודה החדשים. את הדברים האלה אי אפשר ללמוד באקדמיה פרופר, משום שכשאתה לומד אותם מהתעשייה, זה אנשים שמנהלים עסקים או מנהלים חברות או מנהלים ארגונית יום יום שעה שעה, הם יושבים על המגמות החדישות ביותר, ואנחנו בכוונה גם לא בחרנו חברות, אנחנו בחרנו לשלב פעולה עם חברות גדולות ומובילות, שגם יש להם את האמצעים להתמודד עם כל הדברים האלה. אז קודם כל אנחנו לומדים על המגמות החדשניות. דרך לימוד המגמות, היום לדוגמה הייתה לי שיחה עם אחד מהחברות שנותנת לנו חסות, בקורס שנקרא ניהול מקורות המידע העסקי. ניהול מקורות המידע העסקי הוא למעשה עולם ומלואו.
יש כל כך הרבה מגמות חדשות בו, יש כל כך הרבה חברות שמציעות שירותים, יש כל כך הרבה נתונים, יש את עולם הביג דאטה, יש את מידע ראשוני ומידע שניוני ואסטרטגיה דאטה, וכל המילים שאתם שומעים עכשיו על עניין של פרופיליזציה, על קריאת מידע, על ניתוח מידע עסקי מתקשורת כלכלית, ניתוח מידע עסקי מפרופילים בפייסבוק וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו למעשה בקורס הזה ממפים את כל מה שאנחנו חושבים שחשוב לכם לדעת, ומביאים לכם לכל תחום את אחד האנשים המובילים בתחומם בארץ. אז לפני שאני אפרט, אני אחזור רגע לארגז הכלים. דוגמה, יתרון נוסף שאנחנו נותנים, למעשה אנחנו בפועל אקדמיה יישומית. אנחנו לוקחים את מה שאנחנו לומדים באקדמיה ומראים איך זה משתלב עם העולם האמיתי. הרצון שלנו זה שכשישתחרר בוגר שלנו לשוק, שהוא יבוא לתפקיד הראשון שלו, אם זה יהיה חשב, עוזר חשב, סוחר בשוק ההון, מנהל פרויקטים או כל דבר אחר, הוא לא ייפול בחלל הריק, אלא הוא כבר יזכור את מה שהוא למד בקורסים האלה, הוא ידע לעשות את השלבים הראשונים, עם מי צריך להתייעץ, איזה חומרים לבקש, מה צריך לקרוא, איך למפות את התחום, הוא חוסך זמן רב ולמעשה יש לו יתרון על פני כל בוגר אחר של מנהל עסקים ממקום אחר. היתרון השלישי הוא למעשה שאנחנו יוצרים מעין פריימוורק, מסגרת עבודה לשיתוף פעולה בין האקדמיה לבין חברות. שיתוף פעולה כזה יכול להביא לפיתוח של כל מיני רעיונות חדשים, לכל מיני יוזמות, לשיתופי פעולה, ולהמון המון דברים שעוד יכולים לצמוח מזה. והיתרון הרביעי הוא שבהנגשה שלנו את המומחים לסטודנטים, ובכל אחד ואחד מהשיעורים יהיה מומחה אחר, אנחנו מנגישים את הסטודנטים לאנשי מקצוע, לאפשרות לשאול שאלות, אפשרות לנטוורקינג, ולמעשה זה ערך שלא יסולא בפז, משום שבקורס של 13 מפגשים, כשיש 10 מומחים שמרצים, תחשבו כמה זמן לוקח לכם לעשות אפרוץ' או לגשת למישהו, מומחה אחד בתחומו, כמה חודשים אתם מתכננים את המהלך, ופה בקורס אחד יש לכם הזדמנות לדבר עם 10 מומחים, שזה יתרון שלא יסולא בפז. אחרי שגמרתי להציג את החשיבות ואת כלי העבודה שאנחנו נותנים, אני רוצה לדבר על על הקורסים שאנחנו נותנים. אני אדבר על חלק ומולה ידבר על חלק. הקורס הראשון שלמעשה היה קיים, אבל שינינו לו קצת את את הפורמט, נקרא קיימות ואחריות חברתית של המגזר העסקי. הקורס הזה לראשונה במעלה מועבר בשיתוף פעולה עם חברת BDO. מי שלא יודע, BDO הוא אחת מארבע הפירמות הגדולות בארץ בתחום ראיית חשבון. בעולם המודרני של היום, כל פירמה של ראיית חשבון יש לה חטיבת ייעוץ, חטיבת הערכה, חוץ מכל הפעולות הרגילות של חשבונאות כמובן שהם עושים. BDO היא החברה המובילה בארץ, או לפחות בין 3 המובילות בארץ בתחום הזה של קיימות ואחריות חברתית, או בשם של היום ESG, Environment, Social ו-Government, שאנחנו נדבר הרבה על המושג הזה ESG, כל מי שנמצא בעולמות הלינקדין יכול להתוודע לעולם הזה של ה-ESG, זה שם או מושג שחוזר ועולה ונדון בכך רבות. בקורס הזה עם BDO, אנחנו נקבל מומחים מ-BDO, נקבל מומחים חיצוניים מ-BDO, נלמד על כל האספקטים של האסטרטגיות הכי עדכניות, על דוחות, איך היום מודדים חברות ביחס לאחריות חברתית, מה זה מוסיף לחברה, קרנות שמשקיעות רק בחברות שעוסקות בתחומים האלה, מה המשמעות של environment, מה המשמעות של social, מה המשמעות של government, ממשל תאגידי, אחריות דירקטורים, אחריות חברות. בקיצור, קורס מרתק, הרבה מעבר לשאלה האם למחזר פסולת או לא, או האם להתנדב בעמותה לאנשים מבוגרים. זה קורס למעשה שמאגד את כל העולמות האסטרטגיה, הניהול הבכיר, כל העניין של בעלי עניין. הקורס הזה נותן תמונה מאוד מאוד רחבה. אז זה הקורס הראשון. הקורס השני נקרא ניהול מקורות המידע העסקי. הקורס הזה הוא בשיתוף קבוצת יפעת. קבוצת יפעת היא קבוצה מובילה בארץ בתחום של מידע ממקורות גלויים,
הקורס הזה יעסוק במידע ממקורות גלויים, הוא לא יעסוק בריגול ולא בפשפוש בפחי אשפה, לטעמי ולדידי העולם הזה חלף ועבר, ויכול מאוד להיות שיש עוד אנשים או חוקרים שמציעים את זה, זו לא המטרה של לימודים אקדמיים, לימודים אקדמיים מטרתם לדעת מאיפה אתה יכול להשיג מידע, ולכן בקורס הזה, בשיתוף פעולה עם קבוצת יפעת, יהיה לנו את דובר הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, יהיה לנו אנשים שמתעסקים במחקרים, במחקרי שוק אונליין, ויהיה לנו את מי שעסק, היה ראש חטיבת מחקר באמן, דוקטור אפרים לפיד, שעוסק באוסינט, זה מידע גלוי של המודיעין. אני ככה מדברת על כל מיני מושגים, אבל כל מיני שאני מציעה לכם לבוא לקורס וגם להבין את המושגים, אני מנסה ככה למשוך אתכם לקורסים. נדבר עם ראש מערכת ידיעות, ידיעות אחרונות בירושלים, שיבוא לדבר על תקשורת כלכלית כמקור למידע עסקי. איזה מידע אתה יכול לדלות? יהיה לנו בכירים מכל חטיבות המחקר בקבוצת יפעת, יש להם מכשירים דיגיטליים לאיסוף מחקר וכן הלאה וכן הלאה. הקורס השלישי, כל הקורסים האלה הם בסמסטר א', הקורס השלישי יזמות בקימונאות בחסות קבוצת רמי לוי, יהיה גם בסמסטר א', זה קורס למעשה שמדבר על עולם הקימונאות, שזה עולם תוכן רחב מאוד, החל ממה זה קימונאות ואיזה תחומים יש בקימונאות ועבור דרך, כל מיני דברים שלא נמצאים בחומר הלימודים המסורתי, שוק פרטי, שוק מאורגן, כל המשמעות שבארץ למשל מעל 50% מהשוק נמצא בשוק הפרטי, זה מקולות ומיני מרקטים, מה המשמעות של זה, יזמויות בקימונאות, מותגים חדשים שהוקמו גם באופן פיזי וגם באופן מקוון, סיפורים אישיים של המותג נורמן ובלה, אתם מוזמנים להסתכל, סיפור המותג קו.קו, מנכ"ל מכון המחקר שילוב שידבר לנו על נוירו-פסיכולוגיה ומחקרים בתחום הפסיכולוגיה שבכלל מופקים מקסדות על ראשים של מרואיינים. יהיה לנו מפעילי רחפנים של קבוצת רמי לוי, שזה חלק מקבוצת רמי לוי, על איך אתה עוסק היום בקימונאות, איך אתה מכניס חדשנות בקימונאות, בשרשרת הפצה וכל הדברים האלה, ואפילו יהיה לנו רגולציה קימונאית עם ראש תחום התחרות במשרד גורניצקי, עורך דין אבנר פינקלשטיין, שזה תחום גם, אתה צריך לדעת מה המגבלות המשפטיות שלך. אני רק רוצה לומר, לפני שאני אציג את הקורס הרביעי, שאני באה לתחום הזה אחרי שנים של ניסיון בעולם הניהול. אני גם עורכת דין בהשכלתי, אבל גם הייתי מנהלת השיווק הגלובלי של קבוצת שטראוס, אז יש לי ניסיון גם משפטי וגם שיווקי וגם ניהולי, ומכאן רצון שלי להעביר את זה באמצעות הקורסים האלה ולבנות אותם באופן כזה שייתן לכם המון המון ערך כשאתם עושים את הצעד הראשון בדרך לחיים האמיתיים. הקורס הרביעי זה קורס של סמסטר ב' שאני עושה אותו במרכז כבר שנה שלישית, נקרא יזמות ופיתוח עסקי בנדלן עם קבוצת אזורים, אזורים קבוצת הבנייה. זה קורס למעשה שלוקח את כל תחום הנדלן, נדלן למגורים במקרו, כן? לא איך קונים דירה. יש לכם שם הרצאה של ראש לשכת השמאים לשעבר אהודנוס, יש לכם הרצאה של מי שהיה ראש העיר בני ברק, על דיור למגזרים, למגזר החרדי, למגזר הערבי. יש הרצאה של משפטן, יש הרצאה על דיני תכנון ובנייה, יש הרצאה על בנייה ירוקה, ויש הרצאה על דיור להשכרה של מי שהיה מנכ"ל החברה הממשלתית דיור להשכיר, ויש הרצאה על למשל על שיווק נדל"ן על ידי מומחים של אזורים ואדריכלות כתוספת ערך, וכאילו כל, אתם צריכים להבין, כל קורס כזה יש לו בערך מינימום 10 מומחים שיושבים על עולם התוכן. אז כל מי שמתעניין בתחום הנדלן, בפיתוח נדלן, בתכנון ובנייה, כל מי שנכנס לתפקיד או מעניין אותו תפקידים עירוניים, תפקידים תכנוניים, תפקידים שעוסקים בעולמות התוכן הסביבתיים, הקורס הזה מאוד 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 יתאים לו. אז זה הקורס הרביעי. כל קורס כזה, לפני שנמשיך, עוד מילה חשובה. כל קורס כזה, אתם מקבלים את הנקודות האקדמיות, ובסיום הקורס,
מי שישתתף לפחות ב-80% מהשיעורים, יקבל תעודה יחד עם אותה קבוצה נותנת חסות, בחתימת המנכ״ל של אותה קבוצה, המעידה כי הבוגר סיים את לימודיו בקורס, ענה על, סיים את עמד במטלות, וסיים את הקורס בהצלחה, התעודה תהיה חתומה על ידי פרופסור כהן, ועל ידי מנכ״ל אותה קבוצה עסקית. אז כך שיש, תוכלו לתלות את זה מאוד יפה במשרד, זה נותן המון קרדיביליות, נותן הרבה אמינות, ואני חושבת שזה כלי נהדר לכל מי שככה רוצה לדעת איך באמת נראה העולם עולם התוכן האמיתי. אוקיי. יש עוד, כן. יש בבקשה. עוד משפט, כי אנשים ככה קצת לחוצים, אז עוד משהו את רוצה לומר? לא, רציתי להמשיך, שאתה תמשיך על השני קורסים הנוספים. אוקיי, אז בנוסף כמובן יש שני קורסים נוספים, שיווק דיגיטלי, אני יודע שהרבה מתעניינים בנושא של שיווק, גם כאן אנחנו ניתן תעודה, שיווק דיגיטלי, וקורס אחד נוסף גם כן שקשור לשיווק ופרסום עם החברה הזאת שנקראת איזמרגד, מוכרת בשוק, אז גם כאן תינתן תעודה. מה שאנחנו רוצים לסכם פה בנקודה הזאת זה שמלבד זה שתקבלו, שימו לב, תעודה של BA במנהל עסקים, פלוס התמחות במה שאתה תבחר באחד משלושת ההתמחויות, פלוס תעודות, וכל אחד כמה שירצה בנושא הזה, יש פה איזה שש תעודות כמו שראיתם כאן. אתה יכול ללמוד את הקורסים האלה ולקבל תעודה, כאשר בתעודות האלה שותפים להם חברות ענקיות כמו אזורים, כמו ניו מדיה וכמו החברות הנוספות, יפעת, רמי לוי, בהחלט חברות שידועות שם, ואני חושב שזה בעצם השנה אולי ה... מסר המשמעותי ביותר שאנחנו ניתן את זה לשוק. זה המסר המשמעותי, כי אין הרבה כאלה שנותנים, אין מכללות כאלה שנותנות תעודות כאלה בקנה מידה כזה שבו אנחנו מדברים על חברות ממש מוכרות ובעלות שם. כעת נעבור לחמוטל, והנה חמוטל מייצג את הסטודנטים, אז אני אסגור את השיתוף כדי שאת תוכלי לשתף. בבקשה, חמוטל. תודה רבה, שנייה. היי. טוב, אז שלום לכולם. אני חמוטל, אני בת 23. סטודנטית במכללה, עולה לשנה ב' ובעצם מתחילה את ההתמחות שלי השנה. אני בחרתי בהתמחות של יזמות וחדשנות. אני רציתי בעצם לשתף אתכם קצת בסיפור שלי ובסיבה באמת שבחרתי ללמוד במכללה. אני ביום יום עובדת בחברת וולט, אני מניחה ש... כולכם מכירים את החברה, וככה אני עובדת במשרה מלאה בתפקיד שהוא מאוד עמוס, וככה הרבה פעמים נגרר גם לשעות הערב וככה מחוץ לשעות העבודה וגם בסופ"שים, וכשבעצם התחלתי לחשוב על לימודים אקדמיים אז הבנתי שאני חייבת משהו שככה בעצם מוסד לימוד שיאפשר לי לעשות גם וגם. אני לא יכולה להיות מסוג הסטודנטיות ש הן סטודנטיות במשרה מלאה ועושות רק את זה או בעיקר את זה, ולכן חיפשתי באמת איזשהו מקום שיאפשר לי לשלב. זה היה ככה, זאת הייתה המחשבה העיקרית שלי. ודבר נוסף שחיפשתי זה ניסיון מעשי. בסוף אני חושבת שהיום בכל מכללה, בכל מוסד אקדמי, אוניברסיטה, יש תואר במנהל עסקים כזה או אחר, מנהל עסקים, ניהול וכלכלה, לכל אחד יש שם קצת שונה, אבל אני חיפשתי משהו שבאמת ייתן לי כלים. זאת אומרת, לי באופן אישי יש ניסיון בעולם התקשורת, בעיתונות, בדוברות,
זה משהו שאני עוסקת בו בשנים האחרונות ככה בפול טיים, וכשהחלטתי שאני רוצה ללמוד עסקים, מנהל עסקים, אז הבנתי בעצם שאני גם רוצה שיתנו לי איזשהו ניסיון ואיזשהם כלים מעשיים ממש במנהל עסקים, בכל מיני אספקטים של הנושא הזה, כי כמובן זה נושא מאוד רחב, יש לנו כלכלה, יש ניהול, יש את ההתמחות שבוחרים, ובכל אחד מהם בעצם אפשר, יש דברים, אלמנטים שהם יותר מעשיים ואלמנטים שהם יותר תיאורטיים. ובעצם עשיתי בדיקה מאוד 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 מעמיקה, ובסוף באמת בחרתי במכללה, בדיוק בגלל הדברים שמולה ואסתי אמרו, בדיוק בזכות אותם קורסים מקצועיים, בדיוק בזכות אותם מרצים שבאים מהמשק. אתם עוד לא שם, אז אתם לא יודעים כמה זה חשוב, אבל בסוף יש המון מרצים באקדמיה שהם אנשי אקדמיה, והם מלמדים בעיקר תיאוריה, כי זה מה שהם עושים ומה שהם מתעסקים בו. והמרצים האלה, שהם חוץ מלהיות מרצים שלנו, הם גם דירקטורים בכירים, הם גם אנשי עסקים בעצמם, הם גם חוקרים ועושים דברים שמעבר, בסוף בעיניי זה הערך המוסף, זה מה שגרם לי לרצות בעצם ללמוד במכללה. ואני יכולה להגיד לכם שבשנה א' באמת כבר התחלתי לחוות את זה. אני אתן לכם דוגמה, אחת המרצות שלי שפגשתי בכמה קורסים בעצם בשנה א', וגם אתם תפגשו, זה דוקטור מיכאלה אלרם, שביום יום היא דירקטורית ברמי לוי, באמת באה ומייעצת לחברות קמעונאיות בארץ ובעולם, ובעלת ניסיון מטורף בעולם העסקים, בעולם הקמעונאות, בריטייל, בעצם כל משהו נמכר לצרכן. מיכאלה מלמדת אותנו המון קורסים, וכמות מעבר באמת לידע האקדמי, הידע המעשי, הסיפורים, הניסיון, הדוגמאות המעשיות, האנשים שהביאה לנו לפגוש, בין אם זה סמנכלים בכירים ובין אם זה יזמים, ואפילו אני כמו שבולה אמר, אני לא משוחדת, אני מדברת דוגרי, אפילו הדברים שהיא עזרה לסטודנטים להשיג, ברמת הסטודנט שחיפש עבודה כטייס והיא מצאה לו, או סטודנט שחיפש המלצה על איזו חברה שנותנת שירות והיא המליצה לו על חברה שהיא עובדת איתה, בעיניי באמת אלה הדברים שמשנים, וזאת הסיבה בעצם שאני ממשיכה ונהנית מאוד מאוד במכללה. ככה, רציתי לתת לכם כמה טיפים באמת מעולמות השילוב, מה שנקרא, איך עושים את זה, איך משלבים עבודה וחיים מחוץ ללימודים, יחד עם לימודים. זאת הנוסחה שלי, אני ממש משתדלת להגיע לשיעורים, ואני, למרות שהעבודה שלי ככה עמוסה וכאוטית, אז אני משתדלת גם להגיע פרונטלית ולא רק בזום, כי אני חושבת שיש הרבה ערך מוסף לממש ממש ממש להיות שם פיזית, לצורך העניין. השבוע הודיעו לי שקיבלתי 100 בחשבונאות, קורס שבאמת קשה ולא תמיד סטודנטים מצליחים ככה לעבור אותו או להבין ישר, אבל אני חושבת שהמפתח למאה הזה זה היה עם עורך חשבון יהודה בר, שהוא גם אחראי על לימודי החשבונאות. הסיבה שקיבלתי 100 בקורס הזה זה כי הגעתי לשיעורים וישבתי איתו וחוויתי אותו כמרצה מדבר איתי ומסביר לי ונותן לי את הדוגמאות, וזאת הסיבה שבאמת, באמת, זאת הסיבה המוחלטת שקיבלתי מהבקורס הזה, ואני ממש גאה בזה. וחוץ מזה, כמובן, תיקומים, תמצאו לכם את החברים שמסכמים, צרו קשר עם המרצים, כל מרצה במכללה פותח את השיעור הראשון בזה שהוא אומר, ככה אפשר להשיג אותי, ויש כאלה שמעדיפים דרך המייל, ויש כאלה שמצטרפים לקבוצות וואטסאפ שלנו, בין אם זה מיכאלה, ובין אם זה אריק רוזנטל שמלמד מתמטיקה ומיקרו-כלכלה, ממש מצטרפים לקבוצות וואטסאפ ועונים על שאלות בזמן אמת, קבוצות לימוד, תמצאו לכם את החבר'ה שאתם יכולים ללמוד איתם, וקורסים מקוונים, זה לא הוזכר פה עדיין, אבל אני חושבת שזו אחת המתנות הכי גדולות של המכללה, ובאמת מה שמאפשר את הגמישות, זה שיש קורסים שבעצם מחולקים לקורסים מקוונים מוקלטים מראש, ויש להם בעצם שיעורים לאורך הסמסטר. אני יכולה להגיד לכם באופן אישי שזה אחד הדברים שממש ממש הקלו עליי לעמוד בקצב, כי זה בסוף אומר שכשיש לי שבת פנויה אז אני יכולה לשבת, להריץ ככה, להתקדם מאוד משמעותית בחומר, לעשות הרבה מטלות בבת אחת, ולשחרר ממני את העול של הקורס הזה להמשך הסמסטר. זהו, וכאילו אני חושבת שהסיבה העיקרית שאני כאן זה באמת כדי שתוכלו לשאול אותי דברים, אז אם למישהו יש שאלות, אני ממש אשמח לענות.
אני מתפרצת שנייה, חמותה, קודם כל תודה וכל הכבוד על המאה בחשבונאות. תודה רבה. אני אשמח אם תוכלו להשאיר לי פה, כמו שמולה הציג אותי, אני ענת, אני מנהלת השיווק של המכללה, אני אשמח אם תוכלו להשאיר בצ'אט, צ'אט אישי, צ'אט כללי, לא משנה מה, את השם שלכם ואת הטלפון שלכם, שנוכל להמשיך בתהליך. זהו, אני מחזירה את רשות הדיבור לחמותל, אם יש לכם שאלות, זו הזדמנות מצוינת לשאול ישירות מסטודנטית שלומדת וחובה את המכללה בעצמה. אלינור, לא שומעים אותך. עכשיו שומעים אותי? כן. אם אני מגיעה מתחום אחר לגמרי ממה שאתם פה מדברים, יש לי תואר בפסיכולוגיה ואני עובדת במקצועים ילדים, ואני רוצה לנתב את מה שאני עושה לכיוון עסקי, האם אתם מביאים את הכלים לבן אדם כמוני, איך עושים את זה? אני אענה לך, אלינור. את שואלת את חמותל, אני לא יודע אם חמותל תוכל לענות לך על זה, אבל אני בטוח שאם חמותל תחשוב, היא תענה. היא תענה ותגיד לך כמה דברים נכונים. עכשיו, הייתי שואל אותך אבל שאלה אחרת. איזה תואר יש לך? תואר ראשון בפסיכולוגיה? פסיכולוגיה חינוכית, כן. ויש לך ממוצע 80 לפחות? 85. 85. למה שלא תעשי תואר שני בניהול? זה מה שהציע לי ורד, אם אתה מכיר את ורד, היא כל הזמן מדברת איתי. מי זאת ורד? ורד זה יועצת לימודים שלכם, של הפקולטה שלכם. יועצת לימודים אצלנו. אוקיי. אני חושבת שיש הרבה דברים בפסיכולוגיה חברתית לדוגמה, ובמקומות שאתה הולך ומנהל קבוצות, נגיד, עושה את זה ברמת המשאבי אנוש. אלינור, בואי תראי מה אני מציע לך. תרשמי את הטלפון שלי, דברי איתי ישירות, 052. כן. 278. אין לי פשוט עט פה, ואני לא יכול... רגע, אני אנסה לרשום, שנייה. תשמעי בסלולרי שלך. נכון. כן, אני רושמת. 052 עוד פעם, 052-2780-525. כן. קוראים לי מולה, ואני אדבר איתך על תואר שני בניהול, ואם בכל אופן תרצי גם תואר ראשון, אז זה עניין שלך, אבל אנחנו נשקול ביחד מה יותר מתאים לך. אני שואפת למקסם את מה שאני עושה, להעצים אותו, לעשות אותו ממשהו קטן למשהו גדול. אז יש לך את האדם המתאים, אנחנו נדבר על זה. בסדר גמור, תודה רבה מולה. בכיף. מה עוד? שאלות נוספות? אחרי שהכל היה מובן מולה, וברור. כן. ענת, את רוצה להשאיר פרטים למי להתקשר או משהו? אתם יכולים, אני אשאיר את הטלפון שלי אם מישהו מעוניין. אני ראיתי שיש פה כמה חבר'ה שכבר אישרו את הפרטים שלהם, אני רשמתי את הטלפונים שלהם. אני אשאיר את הטלפון שלי, מי שרוצה להמשך פרטים. כן, אולי הם ירצו להעביר הלאה לחברים, כי אני יודע שלא תמיד באים למפגשים כאלה וחבל, כי הדברים שרואים אותם ושומעים אותם בעין ובאוזן, רואים את הדברים האלה הם הרבה יותר משמעותיים. נכון. ובסדר, לפחות תשאירי להם פרטים, כדי שאם יהיו כאלה יוכלו להעביר את זה לאחרים, לחברים. בסדר גמור, אז תודה רבה לכולם. יופי, ותודה לך חמותל היקרה. תודה לכם. תמשיכי ללמוד ולעשות חייל. כן, עוד מאיות. חברים, זה לא פשוט, היא עובדת במשרה מלאה, לומדת משרה מלאה, ומקבלת 100 בחשבונאות, זה לא פשוט. כשיש רצון, הכל הולך. יופי. אז בהצלחה. בהצלחה לכולם. ביי. ביי ביי.